מדי שנה צצים לנו עוד ועוד טקסים אלטרנטיביים, כמו הטקס האלטרנטיבי ליום השואה או טקס הדלקת משואות אלטרנטיבי. השנה התווסף לרשימה זו ערב זיכרון אלטרנטיבי לזכרו של יצחק רבין. יצאנו לבדוק איזו אלטרנטיבה מציע טקס זה. מה זה המשוכנעים? האם כל האנשים שיושבים פה בחדר נכנסים תחת אותה מטריה, תחת אותה כנף פוליטית? האם יש בכלל כנף פוליטית שאנחנו יכולים לשכון בחיקה? כאילו הלוואי, אבל לא נראה לי שיש. האם בתוך מדינה שיש בה כזה מיקס של כלכלה, חברה, פוליטיקה, מדיני, אפשר להגיד שיש משהו שכולנו נעמוד באותו צד סביב כל דילמה שתעלה? נרגע ונושם בשלו היום הזה בשקט. אם אנחנו מסתכלים וחוזרים ומסתכלים על הקולנוע הישראלי, אנחנו רואים שבסופו של עניין הקולנוע הישראלי סיפר סיפור מאוד מאוד עצוב של התפרקות והתפוררות של חברה שהתחיל, כמו שאמרתי, לפני הרצח והסתיים בסופו של דבר בשנת 2000 עם פרוץ האינטיפאדה. אבל ההתפוררות הזאת הציגה איזושהי חברה שמושכת לכל מיני כיוונים, שהיא די עובדת דרך, שהיא די לא מוצאת את עצמה ולא יודעת לאן פניה, שאפילו אפשר לכנות אותה ניהיליסטית בגלל שהיא לא מצליחה ליהנות מההווה. אנחנו חיים בתפיסה שבעצם אין לה כיוון. מסגשגים, אולי אפילו חיים הדוניסטיים, אבל מצד שני נמצאים בתוך כאוס שמסביבנו שהולך וגדל, ובתוך שסעים פנימיים שהולכים ונהיים מכבידים ומעיקים, ודרך לפתרונן מורכבת מעין שיעור מאלה שעמדו בפנינו לפני 15 שנה. הייתי דתייה לאומיה טובה ככה לפי הספר, אפשר היה מיד לראות עליי, כלומר לבוש היה ממש כמו הסטריאוטיפ הקלאסי, חולצות רחבות, חציות ארוכות שהן מטטאות את הרחוב. ואני זוכרת שאחרי הרצח, נראה לי יומיים אחרי, גם אני רציתי ללכת לכיכר. הייתי בת 22 מבחינת התחושות או המפרט הנפשי, בטח מבחינת הגיל, הרגשתי מאוד מתאימה לנוער הנרות, וגם רציתי להביע את ההלם, את האבל, את הזעזוע, ככה ביחד, ביחדיות המנחמת הזאת, או ככה לפחות זה היה נראה לי מהטלוויזיה. ואני זוכרת שלקחתי קו 62, ככה מבני ברק לתל אביב. אני לא הגעתי לכיכר, נראה לי שבערך בארלוזורוב, שהתחלתי ככה לצעוד ברגל, נראה לי שעד שם הגעתי. אף אחד לא אמר שום דבר, כן? לא היה קריאות, רוצחת, מה עשיתם? אני לא שמעתי כזה דבר, אבל אתם יודעים, מבטים זה מספיק. ואני זוכרת שהגעתי הביתה, וככה המחשבות שעברו לי בראש בדרך הן לא היו מאוד עמוקות או ערכיות, הן היו מאוד שטחיות ונגעו כל כולם למראה. פתאום הבנתי שלא מצליחים בעיניי הדמות הזאת שנשקפת אליי מהמראה. לטקס קוראים לא על רבין לבדו, במובן של האירוע הזה היה חלק מתקופה, היה חלק מהתרחשות, וקצת להנחיח את ההתרחשות הזאת. היום הזה מאגד תכנים שהם מאוד מאוד משמעותיים, ובשום מקום לא מדברים עליהם, כי העצרת היא כמובן איזה מאורע המוני וגדול, שבתוך זה שמנסים למצוא איזשהו תוכן ממלכתי שיתאים לכולם, אז בעצם לא רוצים לאמת אף אחד, ובגלל זה בעיקר מדברים על רבין הסבא או האיש. זה לא בא להיות תחליף, זה בא לאפשר עוד שיח יותר מורכב. חברה בריאה לא יכולה להתקיים ללא שיח פוליטי בין אגפיה השונים. גם מתוך ויכוח אז, הרי דברים כאלה היו מימי הרוויזיוניסטים ותנועת העבודה, ובכל זאת מתוך איזושהי אחדות כוללת. אנחנו כולנו על ספינה אחת, ואנחנו צריכים מעבר למחלוקות בינינו לדאוג שהיא תתקדם בדרך נכונה ועד כמה שאפשר מוסכמת. מחורבן חומותייך כל אבן קטנה על הכה ושמור למחקרת ומאיר לעיר מדינה. טקסים ממלכתיים נועדו להנציח את העבר כפי שהמדינה רוצה שנזכור אותו. טקס זה ניסה לשבור את אותה התבנית, להימנע מהנצחת האיש ולהציב במרכז את הרצח כרצח בעל תוכן פוליטי.
במהלך הערב הנואמים נמנעו בהצלחה מפולחן האיש, אך למצער גם מאמירות פוליטיות חד משמעיות. האמירות הפוליטיות המעטות שנאמרו שם לא נשמעו שונות כל כך מסיסמאות הכיכר המפייסות. לעתים התקבלה הרגשה שהנואמים לא ניצלו את הבמה שניתנה להם על מנת לאמת אותנו עם המציאות הפוליטית, ושגם בטקס הזה המוקד עסק בתחושת שייכות לקולקטיב לאומי.